בחג השבועות נוהגים לאכול מאכלים חלביים. הסיבות לכך הן שכאשר ניתנה התורה לבני ישראל, התברר שאין להם בשר כשר ולכן אכלו ביום הזה מאכלי חלב. סיבה נוספת היא שהתורה נמשלה לחלב. אבל כשארוחה רודפת ארוחה בחג ואנחנו לא לגמרי בטוחים מתי לעצור, כדאי שנדע מה להכניס לצלחת ומה קצת פחות. אז חג השבועות בעצם מה הוא מסמל לנו? את קציר החיטים, את השיבולת בשדה, ואם כבר שבועות ואנחנו רוצים באמת לאפות פשטדות וקישים ולהשיג את אותם טעמים וגם לקבל בריאות איתנה. מאז ומתמיד לימדו אותנו שעדיף לאכול גבינות עם אחוזי שומן נמוכים, אך מסתבר כי זו לא היא האופציה הבריאה עבורנו. רוב הציבור מבקש את כמה שפחות אחוזי שומן, זה צפתיות, זה יש לך בולגריות. גבינות היותר הזאת הן יותר עמוסות במייצבים, בנוטריאנטים, בפחממות, בדברים שהם באמת ההפך ממה שהגוף שלנו צריך. יש שדעת, יש גם כאלה שאוהבים להרגיש את הטעם של הגבינה. טעם של גבינה לא יכול להיות ב-5% כמו טעם של 30%. אני אישית אוכל רק 30%. מה שאני כן ממליצה זה אם כבר, אז אחוזי שומן באמת הרבה יותר גבוהים. יש שאומרים 40% אפילו, 35%. יש כאלה שחלב פחות מדבר אליהם, ויש כאלה הרגישים למוצרי חלב או בוחרים להימנע מהם. גם הם יוכלו ליהנות משולחן החג עם תחליפים ראויים. יש היום תחליפים יוצאים מן הכלל. קרם קוקוס הוא מתנהג כמו שמנת. אני משתמשת בו באפייה, לקישים, לעוגות, כל מיני דברים שמורכב משיבולת שועל, משקי אורז, משקי שקדים, גם גבינות מוקשות כאלו שמייצרים אותם בצורה כזאת, נפלאות, בריאות ומומלצות בהחלט. אז איך אפשר לעבור את ארוחת החג באופן הבריא ביותר? שלבו ירקות עשירים בסיבים תזונתיים ונוגדי חמצון. השתמשו במידה מבוקרת בגבינות מאחוזי שומן גבוהים. באפייה השתמשו בקמח מלא, קוסמין, שיפון או חומוס. ובקינוח עדיפו פירות טריים, עלוגות ומאפים. אז שיהיה לנו חג שמח ובריא.